הלו, פנינה? שלום. אתה שומע את פנינה? מדברת פנינה, בת 55. אתה שומע אותה או לא? כן, זאת אני. שומע. תדברי איתה. זקנה, פנינה. דבר יפה ובכבוד, אידיוט. לא מעליב ככה, לא מעליב אותי. פנינה, היא מכוערת בפנים, למה אתה פנינה. מדבר אליה ככה? אישה מבוגרת. חכה רגע, חכה תפוס אותך רגע. בשיניים וזרוק לכלבים. הושתק. שקט, שקט. חולרה, אמיץ של אמיץ. מיץ גויאבות לא הייתי עושה ממך. נשמע לי איזה בת 80 שופטת בבית משפט, או ש... בת 55, סובלת ממים בברך, אימא ל-18. מה התחביבים שלי, אתה שואל? אוקיי. סודוקו, בינוני עד קשה, בדיקות דם, נאפיס, מוזיקה שאני אוהבת, בטהובן, מוצרט, איציקלה, כל הגברים. בקיצור, מה זה כל הגברים? אוהבת, אתה יודע, מה זה אבל? בולבולונים. הבנתי. קיצור, את לא זקנה מדי או משהו? שקט ילד, חרא. שב בשקט עכשיו, אני מדברת. אני הפסיכולוגית של התחנת משטרה LSPD, וגם, כן, ופסיכולוגית של הצ'יינגינג והתימני, כן. במה אוכל לעזור? את יודעת שחטפו אותי, ואני צריך פסיכולוגית. איך אתה מרגיש בנוגע לזה, זונה קטנה? מה? חלק מהטיפול שלי זה לקלל את הלקוחות, אין מה לעשות. לא, אז אני לא רוצה... כסף אני מקבלת מהמדינה רק. אוקיי. אז וואלה, אני לא מרגיש... איך אתה מרגיש עם זה? לא, אני לא מרגיש טוב. מבואס, תשתה קולה. אין לך קולה, באס עליך. מה עוד? יכולה להביא לי כל מה עם המצב המשפחתי? איך המצב המשפחתי בבית? לא מעניין אותי. מה, תספר לי על עצמך משהו. אני בן... טוב, נגמר לנו הזמן. ביי. לא, פנינה. ביי פנינה. היי, הלכה. זונה.